מרואן ברגותי, הפלסטינים רואים בו לוחם חופש. בית המשפט בישראל קבע שהוא רוצח שאחראי למותם של עשרות ישראלים. עמית סגל כתבנו, ומה חושב עליו חתן פרס ישראל, הסופר עמוס עוז? הסופר עמוס עוז חושב שצריך לשחרר את מרואן ברגותי, והוא אפילו עושה מעשה. ביום חמישי הקרוב נשדר כתבה על חבר הכנסת חיים אורון שפורש מן הכנסת, והוא מבקר את מרואן ברגותי אחת לשבוע לשבועיים. אצלו אנחנו מוצאים ספר בערבית, סיפור על אהבה וחושך, ספרו המפורסם של עמוס עוז, ובו הקדשה בעברית, נוכל לראות אותה. עמוס עוז כותב למרואן ברגותי, הסיפור הזה הוא הסיפור שלנו, ואני מקווה שתקרא אותו ותבין אותנו יותר טוב, כפי שאנחנו משתדלים להבין אותך, בתקווה שנתראה בקרוב, בשלום ובחופש שלך, עמוס עוז. זאת ההקדשה הידידותית בתוספת השי שהעביר בימים האחרונים עמוס עוז למרואן ברגותי. נזכיר, מרואן ברגותי מנהיג פלסטיני, אבל הוא הורשע ברצח של 5 בני אדם, הפיגוע בסטיפוד מרקט, יואל החל מגבעת זאב ונזיר יווני, ובסיוע לרצח הוא נדון ל5 מאסרי עולם ול40 שנות מאסר. יש פוליטיקאים שקוראים לשחרור שלו, אף אחד מהם למיטב ידיעתי עדיין לא העניק לו שי ידידותי כזה. סיפור על אהבה וחושך. עמית סגל, תודה רבה לך. תודה.